נפתח בשבחה של האכסניה שלנו, האוניברסיטה, ואני מודה למארחים, פרופסור יהודה דנון. לא שומעים אותה. פרופסור יהודה דנון, נשיא האוניברסיטה, דוקטור אילן תמיר, יושב ראש בית ספר לתקשורת, דוקטור רון שלייפר, ראש המרכז לביטחון ותקשורת, דוקטור יוסף בולג, ולתורמים, וליהודה שלם. ותודה לכולכם שבאתם ואתם מכבדים אותנו בנוכחותכם. ברצוני להודות למארגנים שהביאו את ספרי יד הלום והביאו אותי ואת משפחתי ממצדה עד כאן, ואנחנו עוד חוזרים לשם היום בערב. אני רוצה לספר קצת על תהליך הכתיבה ומטרתה ועל כמה תובנות ומסרים שניסיתי להעביר בספר. רבים שאלו אותי איך הגעתי לכתוב ספר על יחידה בצה"ל ועל מקים היחידה. הטריגר הראשון היה סיפורים ששמעתי בפגישות משפחתיות, סיפורים של יוסי שחלקם רציניים ומרגשים וחלקם משעשעים והזויים אפילו. והם גרו את סקרנותי ואת יצר ההרפתקנות שלי, וחשבתי שראוי להעלותם על הכתב. האמת שבילדותי הייתי קצת טומבוי וטיפסתי על עצים, ובבגרותי הייתי צוללת ושייטת, ובתעשייה האווירית עסקתי בספרות בהפקה של ספרות וקולנוע בנושאים של מטוסים וסטילים ותדלוק אווירי וטילים, כך שכל הנושא הצבאי לא זר לי. אבל בעיקר רציתי לשים את יוסי על המפה. יוסי הקים את היחידה, את יחידת עוקץ ב-1974. היחידה הייתה סודית, והיא נחשפה רק איזה 10 שנים אחר כך, וגם אז יוסי לא היה מוכר. עכשיו, תודות לספר הזה, יוסי עכשיו מפורסם גם בארץ וגם בחוץ לארץ. והיה איזה מקרה די משעשע שאיזו אישה שקראה את הספר ביקשה ממני לקבוע פגישה איתו. והיא אפילו התעקשה שהפגישה תהיה אצלו בבית, אבל אני קצת היססתי בגלל שאני מפחדת מאחותי ניצה. הקדשתי את הספר למשפחתי ולמדינה שלי באהבה. תוך התעסקות בחומרים נשאבתי לתוכם והזדהיתי איתם. נחשפתי לתקופה מיוחדת ולאנשים מיוחדים, כמו יוסי, שתעוזה והרגשת שליחות, הקרבה תוך סיכון חיים, ליווי דרכם. שציונות עבורם זה לא סתם מילה, אלא זה דרך חיים. כמו למשל אנשי סיירת מטכ"ל, שאני רואה חלק מהם כאן, ורבים אחרים, במדינה שלא עוצרת לרגע, לאורך כל הדורות. אבל למעשה גם היום הרוח הזאת לדעתי עדיין מפעמת בהרבה יחידות בצה"ל. יחידת העוקץ שמככבת בספר, למרות האימונים הקשים שהם עוברים, האימונים הקשים והארוכים שהם עוברים, ולמרות שהמשימות שלהם קשות ומסובכות, מורכבת ממתנדבים וקשה להתקבל ליחידה הזאת. אנשים מבקשים פרוטקציה כדי להתקבל. והרוח הזאת שמפעמת, גם בתקופה הזאת, בשנות ה-70 שעליה כתבתי, וגם היום, לדעתי זאת ציונות. וזה כבש אותי. ולכן הקדשתי את הספר למשפחתי ולמדינה שלי, באהבה. עכשיו, בחרתי בשם הספר לחשוב בשש רגליים. ושש רגליים זה לא חרקים, אלא כפי שאתם יודעים, זה 4 רגליים של כלב ו2 של בן אדם. זה השם שעלה בדעתי מכל השמות שקפצו לי בראש, ידעתי שזה השם המתאים. כי למעשה לחשוב ולתכנן
זה לקח בחשבון את האופי ואת הפסיכולוגיה של הכלבים. כי לכלבים למעשה יש אופי שונה, כמו לבני אדם, ולכן בוחרים אותם לתפקידים השונים שלהם, לפי האופי שלהם. וריגשה אותי דוגמה של כלב בשם טומי, שהציל את סגן מפקד סיירת מטכ"ל במשגב עם, כשהוא, מעבר לפקודה שנתנו לו, הוא מיהר לכיוון איזושהי דלת שהמחבל עמד מאחוריה, וברגע שהוא פרץ, המחבל ירה בו, ועל ידי כך, ואז סגן המפקד ירה במחבל, ועל ידי כך חייו ניצלו. והכלב אומנם נהרג, אבל זה היה, הוא מילא, למעשה הוא לא מילא את הפקודה בצורה מדויקת, אלא הוא השתמש באיניציאטיבה שלו. עכשיו, תובנה נוספת שנחשפתי אליה, זה היחסים בין הלוחמים והכלבים. ילד אחד בשם רועי, ילד מאוד מיוחד, שאבא שלו קיבל ממני את הספר, ואחרי זה אבא שלו סיפר לי שהילד לקח את הספר לבית ספר וקרא אותו, בסך הכל בן 10. אותי זה מאוד עניין, ואני ביקשתי לדבר עם הילד הזה, ושאלתי אותו מה הוא מצא בספר. אז הוא אמר לי, מחוץ לאישיות של יוסי, הוא מצא חן בעיניו היחסים בין האנשים לכלבים. גם וגם, גם היחסים של הלוחמים לכלבים וגם של הכלבים לאנשים. ואכן הקשר בין הכלבים והלוחמים, כפי שזה משתקף בסיפורים של יחידת העוקץ, הם ממש מעוררים התפעלות. הכלבים מסורים ונאמנים עד כדי הקרבת חיים שלהם לטובת הלוחמים, והלוחמים לעומת זאת מטפלים בהם ומתייחסים אליהם בכזה כבוד, שזה ממש מרגש. בעבודת הנמלים שעשיתי לאיתור כ100 תמונות שהכנסתי לספר, ריגשה אותי במיוחד תמונה של כלב שנועל נעליים. וכשבררתי מה קרה שם, אז מתברר שהרגליים של הכלבים היו נפצעים, הם היו נפצעים כשהיו פיצוצים והיו זכוכיות ואבנים, ואז החליטו באיזשהו מקום לשים להם נעליים. קוראים סיפרו לי, ולא אחד מהם, שמשהו השתנה אצלהם ביחס של הכלבים אחרי שהם קראו את הספר. אישה אחת, מישהי סיפרה לי למשל שהחברה שלה התחילה לאסוף ציוד ואוכל לכלבים אחרי שהיא קראה את הספר. ואישה אחת שקראה, היא סיפרה לי שמשהו השתנה, ואחרי שבוע היא סיפרה לי, כן, את יודעת, אני הייתי בפארק, ואיזה כלב ניגש אליי והתחכך ברגל שלי, והוא לא רצה ללכת עם הבעלים. אז אני אומרת, לכלבים יש נשמה, אם הם מרגישים את היחס אליהם והם מחזירים בהתאם. עכשיו, עוד מסר שרציתי להעביר בספר זה ההצדקה לשימוש בכלבים. על אף שהיו התנגדויות לשימוש בכלבים, אז ולפעמים גם היום, אני מנסה בספר להסביר ולהצדיק את השימוש בהם. ומה שקרה זה שעוד בתקופת ההגנה הייתה אישה בשם פרופסור מנצל שהכניסה את הנושא, וחיילים השתמשו בכלבים, ואחר כך הנושא הזה של הכלבים נכנס לצה"ל, והיה קיים שם עד 54, ורק ב-54 המטכ"ל החליט, בגלל ההתנגדויות, בגלל הרגישויות, בגלל הכלבים של הנאצים, החליטו להוריד את הנושא מצה"ל. ורק ב-74 יוסי הצליח, כמו שדוקטור שלייפר סיפר, הצליח לשכנע בכל מיני צורות את צמרת צה"ל, וזה לא היה קל בכלל, וזה מסופר הכל בספר, להקים יחידה כזאת. ובאמת היחידה הזאת היום היא מעוללת ועושה הרבה דברים, וכששאלתי את הילד הזה שסיפרתי לכם, רוי, איך זה האם לא מפריע לך שכלבים נפגעים לפעמים ונהרגים? אז התשובה שלו הייתה, צריך להגן על מדינת ישראל.
ויש בספר גם קצת מה שנקרא אתנחתא קומית. יש גם ימים אפורים, ויש דמות משנית בספר שזה ניצה, שהיא אומנם אישה דואגת לצד בעלה והולכת איתו לאורך כל הדרך ותומכת בו, אבל מצד שני היא מאוד אסרטיבית, וכשהיא מחליטה שהיא לא רוצה פריזר עם מלא דגים שבעלה לא ניקה אותם, היא לא רוצה אותם בבית, אז היא פשוט לוקחת את הפריזר וזורקת את זה החוצה. והיא גם לא מוכנה לעבור מבת ים לקריית שמונה ולגור בבית עם גג פעור, על אף שרפול הציע ליוסי לעשות את זה כי הוא רצה שהוא יארגן שם שמירה בקריית שמונה. ויש גם את הסיפור הרומנטי של בחורה בחזייה ותחתונים שמפזזת לה שם במסיבה של ימאים, ויוסי החתן המיועד מציץ דרך החלון. זה כדי שלא יהיה משעמם ולא כבד ולא רציני מדי. ולכן המבנה של הספר הוא לא כרונולוגי. אני השתמשתי בפלשבקים. למשל, יוסי נפרד מהיחידה בספר כשלמעשה הוא היה שם רק שנה אחת, ולמעשה התמקדתי בספר רק בנושא של הכלבים, אפילו שיוסי עשה הרבה דברים אחרים. רציתי שזה יהיה ממוקד ושתהיה התחלה וסוף של מעגל. והייתה גם צנזורה, ולמרות שחששתי שפחדתי שהם יורידו לי סיפורים, הם הורידו חלקים של סיפורים, ולפעמים מה שנשאר נראה קצת לא קשור, כמו למשל מדריך ירי אחד שהיה מין קאובוי שלפן כזה, והחליטו במבצע לשחרור חטופי סבנה להציל את החטופים. אז התוכנית המקורית הייתה שהוא ישים אקדח ברקע בתחתונים שלו, ובסופו של דבר התוכנית הזאת לא התקיימה, וזה היה עקב כי רצו להיות בסדר עם האום, ויותר אני לא יכולה לפרט. ולסיכום, המסרים שרציתי להכניס ולשים את יוסי על המפה, והמסר של ציונות, ושלכלבים יש נשמה, והיחסים בין אנשים לכלבים, וההצדקה ליחידת העוקץ. היה לי חלום פשוט לכתוב ספר שישאר, בניגוד לעיתון שזורקים אותו אחרי יום, פעם היו אוספים בו דגים אפילו. יש לי עוד דקה? מה? אוקיי. אז אני לא אודה עכשיו לבני משפחתי, כי הודיתי להם כבר בספר, אז על זה אני אדלג, אבל אני רק נזכרת בדבר אחד, כשקיבלתי את התואר הראשון, אז בעלי לשעבר, הוא לא כל כך התלהב מזה שאני לומדת באוניברסיטה, והוא אמר לי שהוא לא יבוא לטקס, ואז פתאום כשקיבלתי את התעודה, פתאום ראיתי את 3 הילדים, והם היו קטנים אז. ישבו ומחאו לי כפיים, זה כל כך רגש אותי, והיום אני מתרגשת שוב כי זה הדבר השני שעשיתי בחיי. תודה רבה.